תודה לוועדת הכנס, ותודה לארגון הזה שנתן לי הזדמנות להציג במחקר הזה פעמיים בשנים קודמות. אני אדבר קצת על הרקע המשפטי. גילוי נאות, יש לי שלושה תארים בכלכלה, אחד במשפטים ואפס בהיסטוריה. ואני נותן הרבה קרדיט לחלק. אם הייתי כותב את הספר רק לקהל הזה של היסטוריה משפטית, הייתי יותר מכותרת אחרת. איך הפך הילך חוקי ממושג טכני משעמם לבסיס של הכסף בכל העולם. זה בעצם נקודת המבט של היסטוריה משפטית, וזה באמת שילוב של משפט, כלכלה והיסטוריה. כשכתבתי את הספר והצגתי פה, הבנתי שאני חייב לכתוב את זה בצורה שכל הקהלים האלה יוכלו להבין, ולכן, בניגוד למה שחבריי הכלכלנים ציפו, אין שם מתמטיקה, אין שם סטטיסטיקה, ובעצם כל אחד יכול לקרוא את הספר הזה. עכשיו שאלה, למה האמריקאים צריכים אותי כדי שאני אכתוב להם ספר על משהו שקרה אצלם, המצאה מהפכנית ששינתה את תולדות הכסף בעולם? אז אני חושב שגם כאן הערך המוסף שהבאתי לסיפור זה משפטים, כי הרבה היסטוריונים, הרבה כלכלנים הכירו את הכסף הזה, ואף אחד מהם לא הבין מה מיוחד בו. ואני חייב להגיד שמבין מי שמתעניינים בסוגי כסף, אפילו כלכלנים מבריקים, לא כל כך מבדילים. בסדר, אז יש כסף מזהב, יש נייר שמגובה בזהב, שחייבים להמיר אותו לזהב, ויש עוד ניירות. ובקטגוריה של עוד ניירות, כלכלנים לא נוטים להבחין בין נייר שהוא הילך חוקי לתשלום חובות, נייר שהוא הילך חוקי לתשלום מיסים, שזה הנושא של הספר, ונייר שנכפה באיומים של עונש מוות על כל העסקאות בשוק, כולל עסקאות מיידיות. והרקע שלי במשפטים אפשר לי להבין שיש פה משהו ייחודי בנקודת הזמן הזאת, במקום הזה, פריפריה של האימפריה הבריטית ב-1690, הם היו הראשונים בהיסטוריה, לא הראשונים שהשתמשו בשטרות. הסינים עשו את זה הרבה קודם, אבל הראשונים שהשתמשו בשטרות שגובו אך ורק על ידי זה שהם היו הילך חוקי לתשלום מיסים. כי אנחנו חייבים לשלם כסף למדינה, ואם המדינה רוצה שיהיה איזשהו תוקף, מעמד לכסף שלה, היא מתעקשת לקבל רק אותו לתשלום מיסים, ואז אנשים חייבים גם לקבל את הכסף הזה בעסקאות בינם לבין עצמם. זאת לדעתי הסיבה העיקרית ש... עדיין המטבעות המדינתיים שולטים בעולם ולא הביטקוין, למשל. ובלי רקע משפטי, אני לא הייתי מפספס את הנקודה הזאת, ולכן התואר המשפטי הבודד שלי היה פה פשוט קריטי. עמיתי הכלכלנים גם לא אוהבים ללכת למקום שאין בו הרבה ניתוחים מספריים כדי לעשות ניתוחים סטטיסטיים, ולכן יש הרבה מאוד מאמרים של כלכלנים על המאה ה-18, אחרי שההמצאה של מסצ'וסטס התפשטה לכלל המושבות באמריקה, אבל את ההמצאה המקורית, שזה יותר מעניין היסטוריונים, הדבר הייחודי המקורי שאי אפשר לעשות עליו ניתוח סטטיסטי, את זה השאירו בצד, ולכן אני באתי עם החוצפה הישראלית שלי ואמרתי, יש פה משהו שאף אחד לא עשה, למרות שלכאורה המושבות הפוריטניות, שדה שנחרש בלי סוף, הייתה פה איזושהי נישה שאף אחד לא ראה אותה, אף אחד לא חשב עליה. אז לעשות מחקר על ארץ אחרת, בהחלט דבר שכדאי לעשות. אני חושב גם שלאמריקאים קצת קשה לחשוב מחוץ לקופסה, בשבילם פוריטנים זה משהו מאוד מוגדר. להבדיל אלפי הבדלות, הם שבויים בקונספציה של מה זה פוריטנים ומה זה המתיישבים האנגלים באמריקה ומה הם היו יכולים לעשות ומה הם לא יכולים לעשות. ואם בכלל מתעניינים בהיבט הכלכלי של הפוריטנים, אז חושבים על תזת האתיקה הפרוטסטנטית של מקס ובר, ולא חושבים עליהם כגדולי המומחים הפיננסיים בעולם ששינו את תולדות הכסף. אז להם קשה לחשוב מחוץ לקופסה, אני באתי מחוץ לקופסה ולא הייתה לי שום בעיה עם זה. היו לי מעט מאוד קונספציות לגבי פוריטנים. אני זוכר בפעם הראשונה שהצגתי פה משהו, שאלתי את אורנה, איך אפשר ליישב את ההמצאה הגאונית הזאת עם המכשפות בסלם שנתיים אחר כך? אני זוכר, אז לא היו לי הרבה קונספציות לגביהם, וזה מאוד עוזר לחופש המחשבה. כמובן שזה גם מאוד עוזר שאני אובייקטיבי, אין לי הרבה מטען רגשי לגבי אף אחת מהקבוצות שהיו אז באמריקה, מכל הגזעים ומכל הפלגים השונים בנצרות, זה פשוט תענוג. עוד דבר שמאוד עזר לי,
זה שלא הכרתי מספיק את ההיסטוריה, ובפרט את מלחמת העצמאות של ארצות הברית. ג'נאר ביילי, גדול החוקרים של המושבות האמריקאיות, עד שהוא נפטר לפני כמה שנים, כתב פעם שהאתגר הכי גדול של היסטוריון של המושבות זה להתעלם מהעצמאות. הוא אמר, אתם צריכים לראות את המתיישבים שחיו למשל ב-1690, לא ככאלה שידעו שהם הולכים להיות מדינה עצמאית. זה כמו בישראל להתעלם מ-48 כשחוקרים את תקופת המנדט. רק שאצל האמריקאים זה הרבה הרבה יותר משמעותי, זה רק הכרזת העצמאות, בשבילם זה גם יציאת מצרים וגם מעמד מתן תורה. בשביל האמריקאים הכרזת העצמאות זה דבר ענק שמאוד קשה להם להוציא מהראש, לי זה היה מאוד קל. אני בכוונה שמרתי על בורות יחסית לגבי העצמאות האמריקאית עד לשלב מאוד מאוחר בפרויקט הזה. ולגבי מה שאמרת בסוף, אריה, אז אכן אפשר לראות בזה חלק מהיציאה לעצמאות. ולא כתבתי את זה בספר, אני באמת צריך במהדורה הבאה, אבל בהחלט כשהבריטים התעוררו והבינו שיש פה כסף עצמאי, הם התחילו לדכא את זה, התחילו לאסור על המושבות להדפיס כסף, והפעם האחרונה שהם עשו את זה היה בערך ב-1760, אם אני זוכר נכון, והיסטוריונים של עצמאות ארצות הברית אומרים שזה היה אחד מהגורמים לעצמאות, שהם לא הצליחו למצוא אמצעי תשלום נוח, וזה דבר מאוד אלמנטרי לכלכלה, וגם כשהם הצליחו, אז בסוף הבריטים חיסלו את זה, אז הם התחילו לחשוב על עצמאות פוליטית כשהריבונות המוניטרית נלקחה. טוב, אז תודה רבה.